זה ההיריון הראשון שלנו, שהוא מאוד מרגש אותנו, וכמו ההיריון ראשון, אני מניחה שהרבה נשים מרגישות את זה, הוא מלווה בהרבה חששות, ואתה רוצה להיות כל הזמן עם יד על הדופק. תרתי משמע. חברה המליצה לי על ההרביט, ואמרה שהשימוש בו מאוד פשוט ונוח. נכנסתי לאתר של הרמד, וקניתי את הרביט, כי באמת אין שום דבר היום שנותן לי מענה למה שקורה עם העובר שלי בזמן אמת, בבית. תוך יום הוא הגיע אליי הביתה, זה היה ממש כמו מתנה. קודם כל הוא נורא יפה, נורא קל מבחינת משקל, מאוד נעים, קל לתפעול, ומה שהופך את זה לכל כך נוח זו בעצם האפליקציה. היא מנחה אותי מה לעשות, ובעצם אני מרגישה שאני מקבלת ליווי לאורך כל הדרך. הרגע הזה שהדופק פתאום מופיע על הצג, הוא רגע שאין שני לו. סוף סוף יש הזדמנות לאישה הרה לחוות בבית, במרחב האינטימי שלה, את העובר, ולעקוב אחרי הדופק שלו, ולדעת מה קורה איתו בכל זמן נתון. זה שאפשר לשלוח את הנתונים לרופא בזמן אמת, זה שירות שאני לא יכולה לקבל בשום מקום אחר. זה טיפול משלים לטיפול הרפואי שאני מקבלת לאורך ההיריון. הרביט זה מכשיר שאפשר ורצוי ומומלץ שיהיה אותו לכל אישה בהיריון. כשיש לך אותו את מרגישה ביטחון, ואין תחליף היום לביטחון הזה.